אני מאוד אוהב את ענף הבנייה. אני בגדול מכוון לכיוון התכנון או להיות מנהל עבודה. המסלול הלימודים בשנקר הנדסאים הוא כזה שנותן פתח להיכנס לעולם הבנייה. שנקר הנדסאים זה דבר ראשון, זה נחשב מכללה ממש טובה. מרצים באמת מצוינים, מסבירים ברמה הכי גבוהה שיש. יש לך תגבורים בנוסף, וגם יש לך את כל השיעורים מוקלטים בזום, מכללה שבאמת עוזרת לך ללמוד הרבה. אצלנו המרצים נורא מדברים איתך על החיים ומה יהיה אחרי הנבחנים, אחרי הלימודים, תסיים אותם, איך העבודה תראה בשטח. יש הרבה מאוד אפשרויות להנדסי בניין בתוך ענף הבנייה. בדקתי מלפני שנכנסתי ללימודים בשנקר, שהשוק מאוד צמא לאנשים כמונו. כל הזמן יש עבודה. כל הנדל"ן ועבודות הבנייה בארץ הוא ממש כאילו יש עבודה. הפתח לעולם הבנייה עובר במסלול הלימודים בשנקר הנדסאים.